הר חומה, ירושלים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קהל יקר, קהל אהוב, קהל ירושלמי חם, ברשות הרב הגאון, הרב ירון בן אבא, הקדוש ברוך הוא יברך אותו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. שתמיד, תמיד, תמיד, תדעו לכם, אני אמרתי את זה מאז ומתמיד, אני פה כבר מעל 5 שנים. תמיד הוא מאיר לי פנים. הוא מאיר פנים לכולם. אבל הוא מאיר פנים, יודע לכבד, עושה כבוד, תלמיד חכם עצום, עליו נאמר נחמד למטה, אהוב למעלה, כיף בכניסתו, עצוב בצאתו. באמת, אני כל פעם שאני מגיע להר חומה, אם זה החותן שלי, אבישי היקר, אם זה רבי יעקב שיושב כאן, אם זה אנשים פשוטים, בין תלמידי חכמים, בין פחות, כולם אומרים לי, זכר שיש פה את רבי ירון. אז באמת, רבנו, אני יודע שאתם לא אוהבים את זה, אני יודע שזה מביך אתכם, אבל זה קצת שבפניכם, השם עדי. ואני מאחל לעצמי להתנהג במידה הזאת של הנתינה, האהבה, החסידות והירת שמיים, הערת פנים שיש לכם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותי לכזו הערת פנים לתת לאחרים, אמן. קהל קדוש, ברשות הילדים שלי שכאן, הבת שלי שגרה כאן, החתן שלי, הקהל שאני אוהב, המכרים שלי, המזמינים עמית וליאל אהובים, ברשותכם, שיעור מאוד מיוחד, שיעור מאוד יקר, שיעור שנוגע לליבי, שיעור שהוא קודם כל בשבילי, אבל הוא שיעור שלכל אחד ואחד מאיתנו כאן היום. על מה אני מדבר? כן, חודש אלול, השתבח שמו לעד, אנחנו נכנסים לחודש היקר הזה, חודש אלול, ברוך השם, השתבח שמו לעד. חודש שכולם מכירים את הפשט, אני לדודי ודודי לי. ובאמת שואלים רבותינו, כמה דרשות שמענו על החודש היקר הזה? כמה דרשות, כמה דברי מוסר, כמה דברי מתק? מי לא דרש? המלך בשדה, המלך קרוב, איזה מדרשים נפלאים. אבל באמת עיקר החודש, מבקש הספורנו הקדוש שלא נאבד אותו. אומר רבי יחיאל איזיק מקומרנה, אומר שלא נאבד את עיקר החודש. גדולי עולם ראשונים ואחרונים, הזוהר מפליג ואומר שלא נאבד את עיקרו של חודש זה, שמלבד זה שכולם רוצים להיות קרובים להשם, צריך לדעת איך להיות קרובים להשם. וכדי לדעת איך להיות קרובים להשם, צריך לדעת מה השם רוצה, רבי יעקב. מה השם רוצה מאימך? מה השם רוצה מאיתנו? על זה עונה הגמרא ואומרת, החודש הזה הוא לא עוד חודש. הוא חודש של החשוב ביותר של כל החודשים. ודווקא בחודש הזה יכולים להפוך ישראל את החודש הזה לפורים ממש. והרי ידוע שפורים זה חג של שמחה, חג של נס. ויכול אדם לזכותו את עצמו לניסים ולחגיגה ולססון ועיקר בחודש הזה ולאחרו, מה שיבוא אחריו. איך? אומר, אם ניקח את אותיות אלול, הרי זה רצון השם, שנכין את עצמנו להיות כשרים, תאורים בין בן אדם לחברו. וכך נאמר בחודש אלול, שבחודש אלול, מה המצווה עלינו? לעשות מתנות לאביונים. איש לרעהו ומתנות לאביונים. ראשי תיבות, אלול. אדם צריך לעשות למען הבן אדם. אדם צריך לעזור למי שעומד מולו. החודש הזה זה החודש שיש לנו הזדמנות להוכיח לקדוש ברוך הוא, אבא, אני שלך. יותר מתמיד אני עכשיו רוצה לחזור אליך, נכון? עד היום הלכתי לסליחות והייתי ומה לא עשיתי, וחשבתי שהשם רוצה את התפילין שלי, הוא רוצה. את השבת שלי, הוא רוצה. היום אני רוצה להסביר לכם מה השם רוצה יותר מתפילין ושבת. כי אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הרב אלחנן ספקטור הקדוש, זה היה קודש קודשים, אומר הרב אלחנן וסרמן, השם ינקום דמו, אומר שכל הדינים שאתם רואים כאן למטה, זה כי אנחנו עשינו פה דין אחד לשני. מה שיהיה אחרי 120, זה מה שכבר אנחנו בינינו בין השם נשלם. הרי יום הכיפורים מחפר על הכל, אדם לחברו לא מחפר. מה אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה בחודש הזה? אני רוצה שתשתפר בין בן אדם לחברו. אני רוצה שתפתח את הלב ותפסיק להרוס לאחרים.
יש מנהג בחסידות לומר אצל החבדניקים, הם אומרים, לא אגרום לאדם לבכות, ואם הוא בוכה, שמח אותו. זה אומר, אני לא אגרום לך לבכות. לא בגללי אתה תבכה. לא בגללי תהיה חסר. ואם חסר לך, אני אשלים לך. מה שזה אומר שאני אף פעם לא אחסיר ממך. לא בגללי תהיה חסר או עצוב. ואם היית עצוב או חסר, אני אשמח אותך וישלים לך. זה יהדות. יהדות זה אני לא עושה לך חסר. אני לא חס ושלום מחיב לך. זאת תחילתה של יהדות. זה לא דרגה גבוהה. זה התחילה. להיות יהודי, אני לא מחסיר ממך. אני לא גורם לך לחוסר. אני לא מחיב לך. יש דרגה יותר גבוהה. אם חסר לך וכואב לך, אני אדאג לך. זה דרגה יותר גבוהה. שלא נרד מהדרגה הזו. לכן אומרת הגמרא, מרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. רבותיי, אומר תהילים פרק קמ"ג פסוק ב', ואל תבוא במשפט את עבדיך, כי לא יצדק לפניך כל חי. אם אתם חושבים שזה מדובר עלינו, אומר מדרש תהילים, בתהילים רבה מובא שאפילו אברהם, יצחק ויעקב, שרה רבקה רחל ולאה, משה רבנו, אם הוא ימנע מלעשות טוב ליהודי, גם עליו הקדוש ברוך הוא לא יחוס. זה מה שאומר הפסוק, ואל תבוא במשפט את עבדיך, כי לא יצדק לפניך כל חי. זה שאתה צדיק אשריך, אבל אני בודק אותך לא רק בצדיקות שלך, בצדקה שלך, בנתינה שלך. כי שורש המילה צדקה וצדיק זה צדק. ואומר הקדוש ברוך הוא, תתחיל לעשות את זה עם העם שלי. תעשה איתם טוב. ממשיכה התורה ואומרת, בקוף חף א' בתהילים, אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימיניך. מה הפירוש הזה שהשם צילך, השם שומרך, השם צילך על יד ימיניך? מה הכוונה? השם צילך. מה זה השם צילי? הר חומה, מה הכוונה? השם צילך. אומרת התורה, אתה רואה את היד הזו? אתה רואה את זה? אתה רואה את הצל? אתה שם לב, יש צל? שמתם לב כמה פעמים הזזתי את היד? ראית את הצל שלי מתנהג שונה מהיד שלי? מישהו פעם פה ראה שהצל שלו הולך כנגדו? או בצורה שונה מהכיוון שאליו הוא פנה או הפנה? לא. הצל שלך הולך אחריך. אפילו יהודה פוליקר יודע את זה. הצל שלי ואני. כי הצל שלי הולך אחריי. מפה לומד את התורה ואומרת, לא הקדוש ברוך הוא קובע מה תקבל. לא הקדוש ברוך הוא קובע מה יהיה איתך. לא, אתה קובע. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אומר דוד המלך, הצל שלי, אדוני צילך על יד ימיניך. השם צילך על יד ימיניך. מה שאתה תעשה, זה מה שהשם יעשה איתך. אתה תיתן, הצל שלך מה עושה? ייתן. אתה תיקח, מה הצל עושה? לוקח. אומר השם, לא אני קובע מה יקרה לך. המעשים שלך קובעים. מה שהידיים שלך עושות זה קובע. אתה תיקח ממישהו, אני אקח ממך. אתה תיתן למישהו, אני אתן לך. אתה תשמור, אני אשמור עליך. למה? השם צילך על יד ימיניך. אני לא קובע מה יהיה איתך. אני רק מבטיח לך שיהיה איתך מה שאתה תעשה לי. תעשה טוב, אני אעשה איתך טוב. אתה חושב שאתה תפגע במישהו ויהיה לך טוב? אתה טועה. אתה חושב שאתה תחסיר ממישהו משהו ואתה חושב שיהיה לך טוב? אתה טועה. אך, אם הייתי יכול הרב ירון לרמוז רמז עבה על מה שקרה לפני שעתיים באזור שלי, אני פשוט לא יכול לרמוז כי זה משודר. אם אני הייתי יכול לרמוז על משהו, אנשים פה היו יוצאים, אפשר להגיד רבי חנניה אחרי הדבר הזה, ללכת הביתה, היום כולם היו חוזרים בתשובה פה עכשיו, אני אומר לכם. אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד. לפני שעתיים, קיבלתי הודעה, כתב לי בחור שאני אוהב אותו, בחור שאני אוהב אותו מהאזור שלי, אמר לי, רבנו, תמיד אמרת, העולם מראה, מה שתראה לה יתראה לך בחזרה. לפני שעתיים נעשה צדק. אמרתי לו, מה קרה? הוא הסביר לי. רבותיי, אני רק רוצה להגיד לכם,
מי שישאיר אדם אני, הוא יהיה אני בסוף. מי שפגע באנשים, יפגעו בו. מי שהוציא דם ממישהו, יוציאו ממנו. ומי שלקח לאנשים כספים וישאיר אותם עניים, ישאירו את הילדים שלו חסרים כל החיים. ומי שחס ושלום, החטיא אנשים, לא יחטיאו אותו. יותר נכון, לא יחטיאו את המטרה לפגוע בו. כי אם פגעת בילדים שלי, אומר השם, אתה פגעת בי, אבישי. אתם יודעים, כך כל אבא, אני אקח אותי בתור אבא. קח את אבישי שאני מכיר, את רבי יעקב אהוב, את רבי יצחק שם, את אשר אזולאי אהוב שלי. רבי אשר זה קודש קודשים של הבן אדם. עוד הרבה אנשים שעולה בלי משקפיים, קצת לא מזהה אותם, שאני יודע שהם אבות להורים ואני מכיר אותם. ודאי לי שהרב ירון יסכים איתי. אבל אבא אוהב, דרגת האהבה של אבא עולה ונקבעת לפי הדרגה כמה אתם אוהבים את הילדים שלי. מי שאוהב את הבן שלי, אני אוהב אותו. ומי שמטורף על הבן שלי, אני מטורף עליו. ומי שלא אוהב את הבן שלי, אני לא יכול לאהוב אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, מנהג בשר ודם הוא לא פחות ממנהג בורא עולם הוא. אם אבא אוהב את מי שאוהב את הילדים שלו, אומר אני גם אוהב את מי שאוהב את הילדים שלי. אם אתה תפגע בילדים שלי, אני אפגע בך. אם אתה תאהב את הילדים שלי, אני אוהב אותך. וככל שתאהב אותם יותר, אני אוהב אותך עוד יותר. כי כולכם בניי. אתה רוצה חודש אלול להיות קרוב? אתה רוצה חודש אלול לדעת מה המהות שלו? תעשה טוב לילדים שלי. מה חשבת? אתה תפיל אותם, אתה תעמוד? אתה תפיל אותם, אתה תימד, אתה תיפול. לא היום, לא מחר. יבוא יום. תמיד אומרים לי את זה, זה אסור להתעסק איתו, זה אין גלות איתו. ויש גלות איתו. לא, הוא לא פרייר רבנו. למה הוא פרייר רבנו? לא, הוא לא, דע לך, הוא בסוף, הוא מתנקם. למה? אין נקמות השם, הוא לא נקמן. איפה הזזתם את התורה הזאת, שכחתם אותה, לא הבנתי. מה, רק קו זכות, קו זכות, קו זכות. הקו הזה כבר לא יכול להחזיק כלום. כמה אתה מבלבל את המוח עם קו זכות? אוי למי שלא אומר את ישראל על הדינים שיש. יש דינים, מה, לא רואים את הדינים? קראו לי השבוע לבוא לארבע סוכות אבלים. אני הייתי עם הילדים שלי פה בירושלים מהבוקר, נסעתי עד מושב יציץ לאחד מסוכות האבלים הכואבים שהייתי בו. אתם יודעים כמה דינים יש? ילדה בבית שיקמה, בת שנתיים, טבע בבריכה בשבת. קראו לי לבוא לראות אבא יושב שבעה לבת שלו. מה, אין דינים? מה, הכל חסד? אומר השם, הכל היה חסד, אם הכל היה חסד. אבל שיש פה דינים, שאתה עושה אחד לשני, יהיו פה דינים. שיש דינים ביניכם, יש דינים משמיים. קדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. לכן אומרים רבותינו, מי שמכתיב את הקצב, מי שמכתיב את הנתינה ואת הלקיחה מהשם, זה אנחנו. השם צלחה, עד יד ימיניך. אתה תחליט מה תקבל ומה לא. לפי הפעולות שלך. קהל קדוש, מראש חודש אלול ועד צאת יום הכיפורים, כמה ימים זה? 20. מה אמרתי? מראש חודש עד צאת יום הכיפורים. עד שאדם תואם, אוכל, כמה ימים? 41. 40 יום יש לנו את חודש אלול, יש לנו את 10 ימי תשובה, צום יום הכיפורים, 41. 41 זה מ"א. מ"א בתהילים, משכיל אל דל. ביום רעה ימלטהו השם. השם ישמרו ויחיהו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שביום רעה ימלטהו? אתה רוצה שבשנייה האחרונה הרע תימלט מהבית שלך? תדאג שלאחרים לא יהיה בבית רע בגללך. יש לך עכשיו את ה-40 יום האלה. לחזור בתשובה עד נצח. ולקבל עצמך קבלה אחת אחרי השיעור פה אצל הרב ירון. אבא, אני יותר לא עושה רע לאף אחד. כי אני יודע שאני עושה רע למישהו, הרע לא יחלוף מהבית שלי, הוא לא יימלט. הוא ייכנס, ושהוא נכנס הוא לא יוצא. אתה רוצה שהוא לא ייכנס, אתה רוצה שהוא יצא, אתה רוצה שהוא ימלט, משכיל אל דל. תתחיל להבין שיש פה אנשים שנזקקים לעזרה.
יש פה אנשים שצריכים שתעזור להם. יש פה אנשים שזקוקים לרחמים שלך. בא לך בן אדם, צריך כסף, אתה נותן לו בריבית. זה משכיל על דל. זה משכיל על דל. זה רע על דל. זה ביום רעה, ייכנס לו הרעה לביתו ולא ימלא תאו. אתה לא מתבייש. איזה פרצוף יש לך לקחת יהודי שגם ככה יש לו דלות, גם ככה יש בו עניות, גם ככה הוא נפל. והרי מי מגיע למלווה בריבית? הרב ירון, מלווה בריבית, אומר הבן ישחי, תשאל שש על הלווה, המלווה שלוש, הלווה שש. כמה עבירות, כמה לאווים, לא קם בתחיית המתים, אין לו חלק לעולם הבא, נכסיו מתמוטטים, רעה לא יוצאת מביתו, המדרש אומר קוברת בניו בחייו. אתה לא מתבייש, בא אליך דל, אתה מלווה לו כסף בריבית, במקום לרחם עליו אתה מתאכזר אליו. זה עם יהודי, זה מה השם ביקש מאיתנו. חבר אומר לך, יש איזה בליק, בוא נלך לבלות, אתה לוקח אותו לקזינו, הייתי בבאר שבע שלשום. ישבו שני שורות בשיעור שלי, בחור מתוק, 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 הוא קצת התנגח באמצע של השיעור. אחר כך הוא לקח אותי החוצה ליד המעלית. הוא בא אליי ליד הבן שלי, ליאור, אמר, אני יכול, אמרתי, לא, לא, זה הבן שלי, אתה יכול ליד החופשי. אמר, לא, אני רוצה לבד. אמרתי לו, מה? אומר לי, אתה לא יודע מה אני עובר. מה אתה עובר? אתה לא יודע מה אני עובר. למה אתה חושב שאתה עובר את זה? הוא אומר, אחרי השיעור שלך פה אני הבנתי למה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, יש לי חבר, לקחתי אותו למקום של הימורים. סתם הכנסתי אותו לטקסס הולדם פעם אחת. ומאז הוא לא מפסיק להיות שם, והבן אדם הפסיד אישה, הבית, חיים. ומה איתך? אומר, לא, אתה לא יודע מה אני עובר. אמרתי לו, אתה יודע מה כתוב עליך? אני לא אומר לך את זה, חש לפגוע בך. כולנו טועים בזה. בשביל זה היה את השיעור הזה, לחזור בתשובה. כתוב, גדול האור, גדול המחטיאו מן הורגו. אתה יודע מה התורה אומרת עליך? עדיף היית לוקח את חבר שלך מקומה תשיעית, פה איזה קומה שישית הייתה, היית מוציא אותו למרפסת, אומר לו, סתכל עליי. אני לא רוצה לקחת לך לקזינו, אני יש לי יצרה, אני מת לקחת לך לקזינו, אני לא רוצה. קח אותו, תחוף אותו, תפיל אותו, שימות. מאשר שתיקח אותו לקזינו. וזה התורה אומרת, גדול המחטיאו מן הורגו. למה? כי אם לקחת אותו לקזינו, אתה הורג אותו כל יום. הוא הולך חי מת כל יום. הוא ילך למלווים, הוא ילך להריות, הוא ישקר. המשחק בקוביה אומר את המשנה, פסול לעדות. אחד מארבע שפסולים לעדות שמביאה המשנה. מפריחיונים, לא מי שלא שומר על שנת שמיטה. לא משנה, לא נקרא, זה לא השיעור שלנו. המלווה בריבית, הוא אחד מארבע פסולים לעדות, אומר את המשנה. היית דוחף אותו מהמרפסת אח שלי. אל תיקח אותו למקום של הימורים. למה? כי אתה מכניס אותו למקום שכל החיים הוא ישלם על היום הזה. הוא כל החיים ילך למלווים, יפרק את המשפחה, ייסע לחוץ לארץ, ילך עם גויות, הילדים שלו יאבד אותם, לא יגד... אתה יודע מה אתה עשית לו? בפעם אחת, על בילוי, בילית, אתה עשית אותו בלוי. איך אתה עושה את זה? אנשים גברו את החיים במקומות האלה. אני לפני שנתיים הייתי בפסגת זאב. רבי יצחק היה איתי. ילד צעיר, חייל רבנו, ילד צעיר. היינו בשבעה, הזמינו אותנו, רבי יצחק היה איתי. יצאתי עם דמעות, עם דמעות באתי, נסעתי מחולון לירושלים, לפסגה, מהפסגה נסעתי לפתח תקווה. התחננו אליי ההורים. ילד צעיר, הלך, התחיל להמר. לקח אותו חבר להימורים, סחב אותו, התחבר לחברה רעה. זה מה שאומר דוד המלך בתהילים. איך הוא מתחיל את תהילים? לא אשריך שיש לך כיפה, לא אשריך על הזקן הלבן היפה, לא אשריך על השחור לבן כמו המדרכה, כמו המעבר חצייה, לא, לא. מה אומר דוד המלך בתהילים? איך הוא מתחיל? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, בדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. אשריך על שלושה דברים, אל תתחבר בכולל לחברה רעה. זה מה אומר דוד המלך. רוצה להיות אשריך? רוצה אשראי, אשרייך? אל תתחבר לחברה רעה, זה מסכן, תתחבר לחברה רעה. לקחו אותו להימורים, שיחק, שיחק, הפסיד מאות אלפים, ההורים חיסו לו. אמרו לו, אבל משביעים אותך, זה פעם אחרונה. תפסיק עם ההימורים האלה, זה פעם אחרונה. הרסת את הבית, מכרו כמעט איברים, מכרו. הוא יום, יומיים, שלוש, יצא מזה, מהלחץ של המלווים, של הזה. חזר לאמר. החזירו אותו החבר'ה למסלול. אתה כבר בלי חובות, יאללה, בוא נתחיל מחדש, בוא תרוויח.
אין מרוויח מהימורים. יש רק מרוויח אחד, השטן. לא עמד בזה, מלווים מלווים, היה חייל, התגייס לצבא, לקח את הרובה שלו, נכנס לאיזה בוטקה ודפק לעצמו כדור. הייתי בשבעה הזו. אומרת התורה, גדול המחטיאו מן האורגו. היית לוקח אותו, דוחף אותו מהמרפסת ולא לוקח אותו לקזינו. כי מהמרפסת פעם אחת תיקב לו, דקה. איזה דקה? הגזמתי, מכילה, אני חוזר בי. שיקרתי. שנייה וחצי. דווקא יהיה לו כיף, יהיה לו קצת לעוף באוויר, להרגיש רוח, והמכה, טאק! שתי שטיות הוא לא פה. אבל לקחת אותו לקזינו, להגיד לו, בוא תיקח שחטה, בוא נסדר לך חומר טוב, הרקת אותו. לא פעם אחת. כל שנייה שהוא חי ומת. כללך. לכן אומרת התורה, גדול המרתיעו מן האורגו. אתה יותר גרוע מלהרוג, אתה החטאת אותו. אתה רוצח יום יום בן אדם. זה מה שאומרת התורה. אתה רוצה שהשם ישמרהו ויחייהו? מי פה לא רוצה שמירה? מי פה לא רוצה חיים? מה אתה חושב? אתה תלך תיתן פה, תביא לרב, תביא אליי, תביא למי שאתה רוצה. אתה חושב שאתה תיתן לאום 100,000, 200,000, תתרום, תעשה, ותעשה שטויות והשם ישמור עליך? אתה חושב שהשם ישמריך? אומר הקדוש ברוך הוא, יש תנאי ישמרהו ויחייהו. משכיל על דל. קח את המסכנים, תתחיל להאכיל אותם. אל תאכיל עם 200 אנשים ו-2,000 אתה השארת רעבים. מכיר כאלה צדיקים, רבנו? יש לו קו של 3-4 מיליון, הוא מוכר סוחר, אבל הוא כל הזמן בא לרב, הרב תעשה סעודת חודש עליי, רבנו סעודת ראש חודש עליי, רבנו פה זה עליי, רבנו זה עליי, רבנו זה עליי, ורבנו 200,000 בחודש. אבל רבנו לא אומר לו מילה שיש 2 מיליון שקל שמשלמים לו כל חודש, הם מסכנים. אתה חושב שמישהו ישמור עליך? אתה חושב שיהיה לך הצלה? אומר הקדוש ברוך הוא, מעשה אבות, סימן לבנים. אבות אכלו בוסר, שיני בנים תקהנה. אתה חושב שאתה תפגע במישהו ולא יפגעו בילדים שלך? בוא נראה, אני ואתה נמתין עד 70 שנה. אני אומר לך, בוא נמתין. לקדוש ברוך הוא יש מחשבון לא של קסיו. לקדוש ברוך הוא יש מחשבון תורני, מחשבון, מחשבון. היו לי 20 לחמים, הבאתי 8. במחשבון אתה כותב 20 פחות 8, נשארו לי 12. זה קסיו. זה המורה ציפי. לקדוש ברוך הוא יש חשבון אחר. היו לי 20 לחמים, הבאתי 8, שווה, נשאר לי 8. למה? זה המחשבון של השם. כי מה שנתת יישאר שלך, מה שישרת לעצמך לא נשאר לך. בוא לבית תעבד אם אתה תשמע את זה טוב מאוד, מה מזכירים לאדם, רק מה שהוא ישיר לאחרים. לקדוש ברוך הוא יש מחשבון אחר. בא לי בחור מאור עקיבא, אחרי השיעור האחרון רבנו, אמרתי לו, מה השאלה שלך? אמר לי, אין לי הרבה שאלות, אני באתי אליך, לא אמרו לך שקבעתי עם העוזר שלך, אמרתי, מה, צדיק שלי, רק תגיד מה אתה רוצה, אני חייב לנסוע לבת שלי, אני יש לי נסיעה עכשיו לירושלים. אמר לי, אם אין לך זמן, אני רק אגיד לתברך את הבת שלי, מה יש לבת שלך? אומר, הרופאים אמרו שנשאר לה יום יומיים, יום יומיים. כל הזמן אומרים יום יומיים, כמה זמן? כבר שבוע אומרים לה יום יומיים, יום יומיים, מה אתה עושה? אומר לי, אני לא עושה את מה שאתה לא אוהב. בסדר, אבל מה אתה עושה? אני אוהב אותך, אותך אני אוהב. מה שאתה עושה, אני אוהב אותך, אני אוהב. מה אתה עושה? מלווה בריבית. אמרתי לו, עד כמה ילדה? אמר לי, 9. מה יש לו? אומר לי, וירוס קטלני בלב, קוואסאקי. אומרים יום יומיים, יום יומיים. אמרתי, תגידי, באמת תגידי, לכמה אנשים אמרת בטלפון יש לך יום יומיים? התחיל לבכות. אמר לי, מה אתה רוצה להגיד לי שזה חוזר אליי? אמרתי, לא איך אמרתי מורים בטלפון למי שחייב לו, שמה יש לך יום יומיים. תראה מה אתה שומע, יש לך יום יומיים. תפסיק להגיד להם יום יומיים, אני נשבע לך שאתה תפסיק לשמוע יום יומיים. תנסה אותי. אתמול הוא בישר אותי שיצא מאיכילוב. בן פורת יוסף. הוא הפסיק להשמיע יום יומיים. אתה תשמיע, ישמיעו לך. אתה תציק, יציקו לך. אתה תשלים, ישלים מולך. תזכור את זה. תזכרו את זה, ירושלים. זה מה שאומר השם. המרחם על בריאותיו, הוא ירחם. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תרחם על בריאותיי. אני מרחם עליהם. עכשיו נשאר שתרחם עליהם, אתה, אני ארחם עליך.
לכן שואל בתהילים פרק למד וב, פסוק ח', מה יקר חסדיך, אלוהים ובני אדם, בצל כנפיך. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא תראה לי כמה יקר לך חסד. אני רוצה לראות כמה אתה מרחם על העם שלי, כמה החסד נוגע בלב שלך. כמה הוא נוגע בלב שלך, אתה נוגע בלב שלי, אומר השם. בוא נראה אותך, כמה הלב שלך פתוח לרחמים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תראה כמה הלב שלי מרחם עליך. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מעשיך בספר נכתבים. אומר המדרש, לא רק נכתבים, נזכרים. אני אזכור לך. תשאיר לי מה לזכור לך, כי אני לא שוכח. וכשאני אצטרך לא לשכוח ולזכור, אני אזכור לך מה שצריך. השאלה מה תשאיר לי לזכור. על זה נאמר, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנה. יבוא יום, הקדוש ברוך הוא תצטרך אותו שיזכיר לך. הוא יום אחד יזכיר לך. השאלה מה הוא יזכיר לך? והוא יזכיר לך את מה שהשארת לו בזיכרונות. כשאדם מצטלם בגיאורגיה, עוברים 20 שנה, הוא רואה תמונות, התמונה לא ממוסקבה, היא מגיאורגיה, כי שם הצטלמת. אומר השם, התמונות שלפני 20 שנה, בעוד 20 שנה אני אפתח אותם, אני אראה מה מגיע לך, אני אשלם לך. לי יש מחשבון אחר מקסיו. על זה רבותיי ידעו כולם, אלול הגיע, ואלול כולו זה אחד למען השני לדאוג. אומר השם, אתם רוצים להיות קרובים אליי? תדאגו לילדים שלי. אתם רוצים להיות אהובים אצלי? תאהבו את הילדים שלי. תרחמו עליהם. תפסיקו אותם מעבירות. תזכו אותם לעשות מצוות. כי בחיים מצווה גוררת מצווה. ועבירה גוררת עבירה. כך אדם לשיעור תורה. בי נשבעתי, התורה הזאת אמת 100, לא 99.9. 120, 100. תקשיבו לי טוב, תביא כל חבר שלך לשיעור תורה. תראה שאחרי שיעור תורה, בא לו לעשות פחות עבירות ועוד איזה מצוות, עוד מצווה. כי מצווה גוררת מצווה. אבל כך עבר לאלת בתור אדם חילוני. תגיד לו, אתה לא עושה כלום באלת, אני שומר עליך. אבל אני ואתה מלון, בטן גב בבריכה. עצם זה שלקחת אותו לא למצוות באלת, לא לשיעור תורה באלת, אלא לנפוש באלת, הוא ימצא את הטעות שלו באלת, כי עבירה גוררת עבירה. לא, בואי למועדון, בואי סתם למועדון, נשאר ואני ואת. מה זה המקום הזה? זה של יהודים זה? אפילו גויים לא הולכים לשם, לא ראוי להם. לא, את אומרת לה, אל תשתי. בקטנה, גם תשתי כוס, תנה, חוזרים, נחזיר אותך הביתה. היא תמצא שם עבירה. מישהו יפלרטט איתה, מישהו יתחיל איתה, היא תשים, היא תדלק על מישהו, ייכנס לה משהו במחשבה, היא תיגע בלי כוונה, היא תרקוד עם מישהו של, וואי, למה? רק הבאת אותה לעבירה. עשית עבירה. העבירה גוררת עבירה. מצווה גוררת מצווה. אם יש דבר שאדם יכול לייחל לעצמו כל ימי חייו, להיות דבוק במצוות ולעסוק במצוות, שנאמר, מצוותיי תשמרנה. קח על עצמך רק מצוות. שהמצווה הזאת תביא אותך לעוד מצווה. כי מצווה גוררת מצווה. הנה, עכשיו פה הזמינו ליאל המתוק והמיתוש. הזמינו פה שיעור תורה. איזה מצווה גדולה, הכי גדולה. רבי חנניה הקשה אומר, מה רצה הקדוש ברוך הוא? לזכות את ישראל, רוצה לזכות אתכם. רוצה שיהיה לכם טוב. לכן, לפיכך יבוא להם תורה ומצוות. אני מביא לכם תורה ומצוות, כי זה הכי טוב. הכי טוב. אני רוצה שתגדילו תורה ותאדירו. אם יהיה לכם יותר תורה ותאדירו תורה, זה משכיל על דל. זה הדבר הכי משכיל שיש בעולם. לקחת חבר לתורה. לקחת חבר לאיזה שיחה עם הרב. להביא אותו לשיעורים של הרב ירון. להדביק אותו לרב ירון. דבק, איך זה נקרא? הדבק הזה שלא נפרד לא, סופר שבע, לא? סור, כן. סופר, כן. שים לו סופר על הרב ירון, רק כשהוא מגיע הביתה, תתפרד ממנו, תן לו להיכנס הביתה בשקט. זה הבעיה, זה עצור את האמנו. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא יבדוק אותך במשפט שלך. האם היית אהוב למעלה ונחמד למטה? יבדוק אותך. אומר חובת הלבבות, איזה ספר זה. אומר רבנו בחיה בן פקודה. הוא אומר, תראה... רבי יעקב, תראה איזה דבר הוא כותב שם. הוא כותב פלא.
הוא אומר, מה זו יראת שמיים? איך אפשר להגדיר יהודי? להגיד, יש לו יראת שמיים. רואים עליו שיש לו יראה. אומר רבנו בחיה, אומר שישיבתו איתו מתוקה, ופרדתו ממנו מרה. הוא נכנס אליך הביתה, ואתה מחכה, מתרגש. או, הוא הגיע! תודה שבאת. מה אתה הולך? די, לא, איך שהוא הולך? חבר'ה, נקפה, לא נשאר למענו, עזוב, אני כבר הלך. הוא אומר, וישנם אנשים שנראים יראים, אך בכניסתם מר, ובצאתם מתוק למי שהיה שם. הוא נראה ירא שמיים, אבל הוא מטיל אימה על הציבור. הוא עושה רע לאנשים. הוא לא מתוק כשהוא נכנס. הוא חוזר בתשובה, הוא בא לאבא שלו, הבנתי שאתה קליפה. כן, כן, אתה קליפה גדולה, אבא. אני עוד קורא לך אבא, כי ככה מביא הרמב״ם והבן ישחי כותב בחוק אנשים שלאבא צריך, אפילו לכם צריך לקרוא אבא, אז אני, אבל אתה קליפה, אבא. אז קליפה של מה? לא משנה, קליפות לא מבינות מה זה קליפה. מי שם, מה אתה משוגע? זה השיעור תורה שהיית בו? אומרת המשנה באבות, פרקי אבות. אם אין קמח, אין תורה. אם אין תורה, אין קמח. מה זה אם אין תורה אין קמח, אם אין קמח אין תורה? אם הרב שלך אחרי השיעור השאיר אותך רעב, שבא לך לאכול אנשים בחוץ, סימן שאין לך תורה. אבל אם היה לך אחרי השיעור סוב, שבא לך לחבק אנשים, לעשות טוב אחד לשני, בא לך לוותר. בא לך להפסיק לעשות רע. אם נהיית אדם סווה שאתה כבר יותר לא רעב, זו תורה. מה זה קמח? קמח זה דבר שאמור להסביע אותך. ממנו עושים לחם. אם אין לך סובה, אין לך תורה, חבל שלמדת. אבל אם יש לך תורה אמיתית, ודאי שיהיה לך סובה. כי תורה אמיתית מסביעה, נותנת לך חשק לאהוב אחרים. אתה רואה אנשים בתור אנשים מסכנים. בוא נרחם עליהם. לא בא לך לאכול אותם. זו תורה. זה אומר רבנו בחיה. אומר ידע כל אדם. אם אנשים מחכים לשבת איתך, אם אתה נחמד. היה, סיפר את זה, הרב שמולביץ' אני חושב סיפר את זה, שהיה רב, היה רב שהיה מנשק את הידיים של התלמידים שלו. היה עושה להם ככה, מו. שאלו אותו למה. אמר, אתה יודע מה זה האיש הזה? אמרו לו מה? האיש הזה כל היום סביב חסד. אתה יודע כמה חייבים לו? כמה רבנו, הוא חצי עיר. ולכולם הוא ויתר. לא לנשק לו את היד. אתה מבין אם נשקים ידיים? לא למי שעושק את הציבור. למי שמרחם על הציבור. זה רבנו באחי הקודם. ישיבתו איתו מתוקה. פרדתו ממנו מרה. למה הוא הלך? זה כיף איתו, מדבר איתך בגובה העיניים. בא לך לבר מצווה עם ספר. הלאה, תישאר בבית, כפרה עליך, למה באת? מה אתה צריך להוכיח שאתה תלמיד חכם? לא הבנתי אותך. בא, תשב איתנו, דבר איתנו, תרקוד איתנו, תאכל איתנו, תזרום איתנו, שנרגיש שאתה איתנו. אתה מרגיש כאילו יושב פה המלאך? איזה מלאך, מלאך הבלה. לא, הייתי בספרים, כתוב שצריך. עזב אותך, תראו איתי את דרוויש. תהיה עמך ישראל. שב איתם שירגישו שיש שם חבר, יקבלו ממך יותר. ילחות את תוכחה של הרמב״ם. ומביאים לא יאהבו אותך, לא יקבלו ממך. אתה תגיד לאדם להניח תפילין והוא מניח, הוא יפסיק בגללך. כי הוא לא אוהב אותך. אבל אם הוא אוהב אותך, הוא יתחיל להניח, רק בגלל שהוא אוהב אותך. תוכחה נותנים רק למי שאוהב אותך. לכן תראו, יש חידוש, אומר רבי נחמן. צריך לדעת ממי ללמוד רבי נחמן. הרב רפאל בובליל אמר לי, מתוך 100 שמלמדים רבנו, אחד אולי יודע ללמד באמת. כל ה-99 הרסו את רבנו לגמרי, הלוך ושוב. השם ירחם הרב ירון. אומר רבי נחמן, מביא חידוש, אומר, לא נתתי, תראה מה אומר, לא נתתי לו, רק כדי לדעת כמה שלי הוא. אומר רבי נחמן, שאני שולח לך אדם, אני? לא סתם אני שולח לך. כן, יגידו, זה לזכות אותך, זה להטיב איתך, זה לאכל חטאיך, חדד לך בצדקה אפרוק, זה נכון. אומר הקדוש ברוך הוא, המדרש אומר לו, לא, לא נתתי לו, רק כדי לבדוק כמה הוא איתי, כמה הוא שלי. כשאני שולח אליך מישהו, אני שולח אותו מסכן, דל. אני, למה אני שולח אותו אליך? אני רוצה לבדוק כמה אתה שלי. אתה יודע שזה ילד שלי? זה ילד שלי. אבל הוא מחלל שבת בפרסיה, יש מצווה לתת לו, לא, אבל זה הבן שלי.
לא, אבל דינו כגוי, אבל זה הבן שלי. יש לו ילדים, יש לו הורים. הם מחר יראו אותו תלוי, הם ישלמו על זה, אתה לא מתבייש? לא, אבל ההלכה אומרת, הלכה היא הרשע. אתה לא מתבייש, אתה הולך איתי הלכה, אתה תשלם לפי הלכה. לא שילמו ישראל אלא על פי שהלכו על הדין. אתה הולך על הדין, אתה מביא את היתר להתיר לך את הדת, את השטן שבך. אתה לא מתבייש. אומר הקדוש ברוך הוא, לא שלחתי אותו אליך רק כדי לבדוק אותך כמה אתה שלי. כי אם אתה אוהב אותי, אתה תרחם על הילד שלי. אם אתה לא אוהב אותי, אתה תתחזר אליו ותגיד לי שההלכה מתירה. אבל זה הבן שלי. רשע שברשעים הבן הזה הוא שלי. הוא שלי. לכן מובא ריחמתי עליך, ברחמך על בניי. אני ארחם עליך בתנאי שכמה תרחם על הילדים שלי. אתה לא תרחם עליהם, אל תבקש ממני מחר רחמים. חכה, יהיו לך ילדים, בואי, יהיו לך ילדים. יגדלו לך ילדים, יגיעו לגיל שאתה שקעת בהם, נתת להם, עשית למענם. הקדוש ברוך הוא יפתח את המחשבון שלו. ואז הוא התחיל להפיל עליך צרות בצרורות. הילדים ייסעו על רכבים, על קטנועים, טיולים חברים, ימים, בריכות, טיסות, חתונה, אישה. יש בעולם הזה 900,000 סיטואציות. אני אפתח לך את המחשבון שלך. אתה יודע כמה סיטואציות הילדים צריכים לעבור וכמה ניסים צריכים לעבור? הם יעברו בתנאי שעשת ניסים לעם שלי. על הניסיך אני אשלם. לכן קראנו פרשת השבוע, ראה, ראה, זה יחיד או רבים? ראה זה יחיד. ואז כתוב לפניכם, זה יחיד או רבים? רבים. באמת שואלים שאלה יפה פה על, על, על הפרשה הזו. ראה, לפניכם, איך אתה מתחיל איתי יחיד, עובר איתי לרבים? אומרת התורה, דע לך שבחיים זה ככה. אחד יכול לעשות נזק ל-100 אנשים, וגם אחד יכול לעשות טוב ל-1,000 אנשים. הכל שאלה, האחד הזה, מה הוא עושה? אתה יכול עכשיו לזכות את הרבים כמו הרב ירון. אחד, אתה יכול להטיד פה עם 10,000 אנשים ברחומה. ואתה יכול להיות אחד שמחזיק פה קזינו. ואתה יכול לעשות רע ל-1,000 אנשים. למשחק, לאחים שלה משחק, לילדים שלה משחק, להורים שלה משחק, להורים שלה משחק. ואחד כמוך עושה רע לכולם. אומר הקדוש ברוך הוא תזכור, יום אחד אני אראה את המעשים שלך, אני רואה את המעשים שלך, ויום אחד אני אלך עם המעשים שלך לפניכם, הוא ילך לפניך. אתה רוצה לעשות טוב? תדע שאתה חייב לעשות טוב, כי על פי הטוב שלך זה יהיה לפניך. איך אתה אומר השם שלי הולך לפניי? למה? כי יש לך שם טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אלך לפניך בתנאי שתעשה מעשים טובים לבניי. לפניכם אני אלך. בזכות מה? אני אראה מה אתם עושים. מה עברתי בשנייה האחרונה? לא יודע, משהו הציל אותי. אתמול הייתי בתל אביב. אני חייב לספר לכם, יש לי בחור, הרב ירון הקדוש, יש לי בחור, בוחרי, מתוק, סוחר רכב. הוא סיפר לי שבחיים זה לא קרה לו. הוא 3 ימים לא מכר רכב אחד. בדרך כלל הוא מכר כל יום רכב 2. יש לו ברכה, איש הזה, בן פורת יוסף. הוא סיפר לי 3 ימים הוא לא מכר רכב. הוא כבר נכנס תסביכים, שהוא לא בא לשיעורים, שהוא לא יודע מה, לא. נכנס תסביכים, מה, נכנס עוד מראה דחושבנה. התחיל לעשות חשבונות. נכנס לברקה בצומת גדרה שם, באים עליו 2 אברכים. אומרים לו, הוא לא אומר, רבנו, הוא סתם פנו עליי, כאילו, אין סתם. שלום, שלום. יש מצב שאתה מביא לנו אוכל, אנחנו רעבים, לא אכלנו כבר יומיים. נשבע לך, אמר לו אחד מהם, אסור לי שלום, ונשבע לך, לא אכלתי יומיים, אני והחבר שלי יומיים מחפשים אוכל. לא אכלנו אוכל, אנחנו רעבים. מה אתם יודעים? אמר להם, תקשיבו, מה זה? תקשיבו, אתם רואים כל מה שיש פה? תקנו, תקחו מה שאתם רוצים. הוא מספר לי אתמול בשיעור בתל אביב. הוא אומר, רבנו, הם עשו את הקנייה, סיימו, שילמתי להם מה שהם קנו. היה לי הרגשה טובה, אמרתי, השתבח שמו לעד אבא, תודה, זכית אותי. בבוקר קמתי, מכרתי 3 מוניות. מה שילמתי להם, עשיתי פי 10.
סתם דוגמה, שילמתי עליהם 800, הרווחתי 8,000. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אראה מה אתה עושה, אני לא בפניך, אבל תראה, בוא נראה מה אתה עושה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, איך אומרת הגמרא, בעולם הזה יש לא דרך אחת, שתי דרכים. דרך ארוכה שהיא קצרה, ויש דרך קצרה שהיא ארוכה. רוצה בגיל 22 כבר להיות איזה מן דאמר. לאן אתה רוצה להגיע? רוצה בגיל 23 כבר להיות אל פצ'ינו, הסנדק. הוא רוצה לשבת עם סיגר קובני, היא חתיכת קובנה. הוא רוצה להיות לך, אומר לך, אני לא אעזר, אני אביא את זה בסוף, אני אתן את המכה. אתה תיתן את המכה. השם ייתן לך לתת את המכה. הוא גם ייתן לך את המכה, אחרי המכה שתביא. גם הוא יביא לך מכה. למה? יש דרך קצרה שהיא ארוכה. יש דרך ארוכה שהיא קצרה. אתה תפקיע לילדים, תשקיע בילדים, תראה לילדים, תחנך את הילדים, אתה לא תעזוב את הילדים, תהיה איתם באש ובמים. הדרך ארוכה! אבל בסוף יעשו לך נחת. זה היה כזה נעים. אבל תרצה דרך קצרה? הכל בא עכשיו? כאן, טק, עסקתי, טק, קניתי, טק, פה עשיתי, וקמבנתי, עקצתי, הרקחתי, שיחקו אצלי, היום כל אחד שיש לו 5,000 שקל בכיס פותח קו. אתה רוצה דרך כזאת קצרה? להשיג הכל מהר? בגיל 22 תקבל 10 שנים. אתה תראה איזה ארוך זה יהיה. ואתה קצר? קיבלת ארוך. תרצה ארוך? תקבל קצר. לא, אני רוצה כסף קל. על כסף קל משלמים קשה. אבל על כסף קשה משלמים קל. כתוב, האדם לעמל יולד. לעמל יולד. תזיע על הכסף. יהיה לך ברכה בכל טיפה. אבל אם אחרים יפקו על מה שהרווחת, יהיה לך קלה על כל דימה. תזכור. תזכרו את זה. על כל דימה שהזאת. תהיה לך ברכה על כל זה, על כל טיפה. אבל על כל אגורה שהרווחת ומישהו אחר בחר, אתה תשלם על כל דימה. כי לחשבון של הקדוש ברוך הוא, יש חשבון. ואף אחד לא יודע איזה חשבונות יש לו. חוץ מהתורה הקדושה שאומרת, תעשה טוב, בסוף תקבל טוב. תעשה רע, בסוף יצא רע. רוצה לעשות טוב? תתחיל לעשות טוב. ראיתי חידוש מדהים. ראיתי חידוש מדהים. הרי אומרת התורה, כל העושה חסד, עושים חסד עם בניו. כל המבטר לא יוותרו מאב. וכל מי שחושב שהקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו מאב וכו' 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 וכו'. ראיתי מדרש מדהים. המדרש אומר על מגילת רות דבר פלא. מי הייתה רות? מואביה. הבת של עגלון, מלך מואב. היא הייתה לאחות עורפה. עורפה כי היא הרפתה עורף. לא משנה. נעמי אומרת לשתי הקלות של הקלותיי. אנא חזרו לבית אביכם. תחזרו לאבא. למה? היו לי שני בנים. הלכו הילדים שלי. נשארתי בלי ילדים. ואתם הקלות שלי. תחזרו לאבא שלכם. אומר המדרש, אמרה עורפה, אלך, הלכה. רות אמרה, לאן שתלכי אני אלך. איך כתוב שם, עמך עמי, אלוהייך אלוהי, באשר תלוני אלין, לאן שתלכי אני אלך, איפה שתשני אני אשן, איפה מה שתוכלי אני אוכל, אבא שלך זה אבא שלי, הדת שלך זה הדת שלי, העם שלך זה העם שלי, אני איתך. לא עוזבת אותך. אומר המדרש הזה, זה... תראה, היום קלות, יש להם חמה טובה, מלכלכת על חמתה. אני מכיר היום קלות, קלות, קלות. חמתה הייתה המלאך שלה, שמרה עליה 20 שנה. יום אחד היא והבעלה התגרשו, הפכה את חמתה לאויב. איפה 20 שנה של טוב, שכחת? חוסר הכרת הטוב, יא כפויה טובה, יא מתה על עצמך. יש פה את רות, מביאה לנו לדעת דבר אחד, רות אומרת. הייתה לי חמה טובה, היא תמיד שער חמתי, אמא שלי, אני לך אחריה, אני יש לי הכרת הטוב אליה. מה זכתה? שהלכה ללכות שיבונים, שיבולים אצל, אצל בועז. רואה אותה בועז, אומר לה, למי את לוקחת? למי את לוקחת את זה? אומרת לחמתי, בטח איזה בן היא הביאה לך שזה שווה. איזה בן, אני אלמנה. מה אלמנה? אז איזה, לא הבנתי, חמתך, אלמנה? אומרת, כן, האמא של הבעל שלי?
החמה שלי? היא עדיין החמה שלי. זה שיבת התבעלי, אני לא אוספת אותה. זאת אמא שלי. אומר לה, לא, את לוקטת? אומרת, כן, לא, אני לוקטת. אמר, מי, תן לי אישה כזאת. אני רוצה אישה כזאת. נעמי אמרה לה את מה שאמרה לה בסוד, דרך התעשי וזה וזה וזה, הסתדר, התחתנו בערב, נכנסו לישון, בבוקר בועז לא מתעורר. רות זכתה ללילה עם בועז, אומרת התורה. לילה עם בועז! מהלילה הזה יצא עובד, מעובד יצא ישי, מישי יוצא דוד המלך. מדוד יוצא שלמה. מהכרת הטוב. אומרת הגמרא, לא פה זה נגמר. למה שמה של רות רות? כי רות זה 606 פלוס 7 מצוות בני נוח, 613 כנגד תרי"ג מצוות. לא פה זה נגמר. אומרת רות זכתה לחיים שלמים. אמא של מלכות. אומרת הגמרא, ולא ראתה צער מימי חייה, ולא הייתה בתור לשום רופא. אם תהפכו את המילה רות, זה תור. היום כל מי שעומד בתור לרופא, זה כי הוא גרם לאנשים לעמוד בתור. רות דאגה לאחרים. זכתה לאריכות ימים ולשובע, לשבת על כיסא של אמא של מלכות. למה? כי רות דאגה לאחרים. אתה לא תדאג לאחרים, תהפוך את הרות שבך, יוצא לך תור. אתה תעמוד בתור. עם הבן לבית חולים, עם האישה לזה, עם אתה תעמוד בתור. למה? אתה לא דאגת לאחרים. תתחילו לדאוג אחד לשני. תתחילו, אחיות יקרות שלי שיושבות כאן, תתחילו לדאוג זו לזו. תתחילי לעזור לחברה שלך. תתחילי לרחם על החברה שלך. תתחילי לראות בעין טובה את החברה שלך. תתחילי להיות פשוטה עם החברה שלך. תתחילו להיות פשוטים עם החברים שלכם. לא משנה לאיזה דרגה הגעת, לכמה עשיר נהיית, לכמה מפורסם נהיית. תוריד את הכל, שב איתו פשוט. שים כפכפים, שים מכנס, שב איתו, תצחק איתו. אל תשכח שהוא חבר שלך. תכבד אותו, תהיה בן, תהיה בן אדם. הביגוד לא עושה אותך יותר טוב. המעמד שלך לא עושה אותך אחרת. ההפך, ככל שאתה עולה יותר, תניח את עצמך יותר. כי ככה הקדוש ברוך הוא יגביה אותך עוד יותר. ראית את הגלגלים החולכים? מתי אתה יכול להיות הכי למעלה? מתי שתרד הכי למטה. תרצה טיפה לעלות, אתה גם מצד שני תרד. תרצה עוד להיות? תרצה להיות על? אני, אתה ובן ישי נלך יחד בגן עדן. מי בראש? מי בראש? מי ככה? ככה. לכן אומרים רבותינו ככה לסיום. יש גמרא מטורפת, בזה ככה אסיים. יש גמרא על רבי יוסי הקדוש, רבי יוסי גלילי. רבי יוסי, אומרת הגמרא, אך רבי יוסי שאמר זה, זה. לא רבי יוסי, זה. הגמרא אומרת על, איפה הגמרא הזאת נעלמה לי, העני שבא אליהם הביתה, ואשתו אמרה לו, לך ואני אשלח לך את המאכל, אמר לה, תדעי לך, כשם ששלחת אותו ככה ישתחו את בנינו. שכחתי איזה גמרא, זאת הרב ירון, איך אמרה לו שם, אתה מקלל את הילדים שלי, אמרה לו? מה, מי יתיר לך לקלל את בניי? אמר לה, אני לא מקלל. אמרה לה, אני שלחתי לך דורון, אני אשלח לך, אל תדאג, אני אביא לך מה שצריך, אני אתן לך. אמר לה, כמו ששילחת אותו ככה, ככה ישלחו את הילדים שלנו. אמרה לו, מי אתה שתקלל את הילדים שלי, אתה לא מתבייש? אמר לה, אני לא מקלל. בא אלייך אני ולא נתת לו? אמרת לו, תמתין, אני אשלח לך? גם אחר הילדים שלנו שיצטרכו, ילידו, תמתינו, נשלח לך. מיד אומרת הגמרא, תקנה, רצה אליו, אמרה לו, כך תוכל עכשיו. מה קרה? מה השתנה? לא, שאם בני יצטרכו, מחר ישר יביאו להם, שלא יחכו. גם אתם רואים מחר מישהו, אני, אל תחכו. באים מבקש עזרה ממכם, ישר תתנו. אף פעם אל תפילו אחרים. אף פעם אל תצערו אחרים. אף פעם אל תורידו אחרים לשאול תחתיות. חס ושלום, יש פה מישהו שיש לו איזה נגיעה במשהו שיכול לצער מישהו. תעצור את זה. חס ושלום, יש לך נגיעה, יש לך שותפות באיזה מקום של הימורים. באיזה מקום של קו של סמים, של הלוואות. לא יודע, יש איזה, אתה קשור לאיזה קומבינה של מישהו שעושה גזל של משהו.
חס שלום, יש לך חבר שאתה מכיר כזה, יש לך מישהו שמצייר אחרים, שב איתו היום אחרי השיעור הזה, שלח לו הודעה, אחי, אני חייב לשבת איתך, אני רוצה להציל אותך, לא אותי. להציל אותך. אני רוצה שיהיה לך צל על יד ימיניך. צל טוב אני רוצה. אני רוצה שתפסיק לעשות רע לאחרים כפרה עליך, אני אוהב אותך. בשבילך אני אומר. הוכח, תוכיח לעמיתיך, ולא תישא עליו חטא. אתה רוצה שחבר שלך מחר לא ישלם? תתחיל לדבר איתו, שיחת חברים, אחי תעצור. די, מחר משלמים. בוא תראה סיטואציות בחיים, כמה אנשים סובלים היום. אומר המאמר שכל מה שאדם רואה בשנות סוף חייו, כל מה שאדם רואה בזקנותו בשנות בסוף חייו, כך אומר המאמר שם, כל מה שאתה רואה שאתה מתבגר, אתה בן 60, 70, 80, אתה רואה עכשיו מה קורה בעולם? זה לא עכשיו קורה בעולם. אתה טועה. אומר המאמר שאת טעות בידיך, אתה לא רואה נכון. כל מה שאתה רואה שאתה בן 70, זה לא עכשיו מה שקורה. זה התחיל לפני 50 שנה. זה לפני 50 שנה עשה טעות, הלך עם אשת איש. זה עכשיו אתה רואה פתאום קובר את הבת הקטנה שלו, זה לא עכשיו, זה 50 שנה אחורה. הוא לא עשה על זה תשובה. לכן מסיים פה הרמב״ם הקדוש בהלכות תשובה. רבנו יונה בשערי תשובה. אומר אפילו קשה היה לשמוע את הדברים שנאמרו. קשה היה לשמוע על הדינים שעכשיו ירדו. אומר ואם עשה תשובה ופתח דלת לתשובה ואפילו ירער תשובה, אבא אני מפסיק. ולא זכה שנפלה בידו. יצא מכאן, אמר אבא, זהו, די, אבא, אני בחיים לא מצייר אף אחד יותר, אבא. אני נשבע לך, אבא, אני נשבעתי, אבא, אני לא עושה צער יותר, אבא, די, אני לא מצייר את ההורים שלי, אני לא מצייר את האחים שלי, אני לא מצייר אנשים, אבא, אני לא עושה את זה, נשבע לך, אבא, בוכה. עבר במדרכה, עבר את המדרכה, ירד לכביש, בום, תאונה. אומר רבנו יונה, אומר הרמב״ם, לא הספיק לעשות תשובה. אבל ירער תשובה, רצה לעשות תשובה, נחשב לו שעשה תשובה משלימה. כל מה שעשה בחיים מתבטא לו, נמחל לו. עד כדי כאילו לא היה. למה? כי היה לו הכוונה לעשות תשובה שלמה. על אחת כמה וכמה אם זכה לחיות לעבור את המדרכה ואת המעבר חצייה והוא חי. ועכשיו גם עושה תשובת המשקל, מזכה אחרים שלא יעשו את הטעות הזאת. תבוא עליו כל הברכה. עיקר השיעור הזה, אנחנו לא עושים יותר על אחד לשני. אנחנו לא מפילים יותר אחד את השני. אנחנו לא מצערים יותר אחד את השני. ברור לי שאני לא מכאיב לך, אבל אם כואב לך, אני מרפא אותך. ברור לי שאני לא אחסר ממך, אבל אם חסר לך, אני אשלים לך. בן אדם עליך נרדם, קום כן, אומר השם, שנייה, עצור, עצור, לפני שאתה מתחיל לשיר ולפיית. בן אדם, מה לך נרדם? קום. אומר הרב שלום שמולביץ', אומר פלא. אומר, אני פלא איך אנשים קמים. איך אנשים קמים? למה אתה קם? למה קמת? לעשות רע? תישן. תישן, אתה חולמת. אל תקום. אם אתה כבר קם, קם להיות בן אדם, לעשות טוב לעולם, פה אומר השם, פה אני בוכה. בן אדם, מה לך, למה אתה נרדמת? אחד כמוך נרדם לי בעולם הזה? אני רוצה שתישן רק שעה, שעתיים, גג יותר, לא יותר, לא. חבל, אתה שתעייר טוב בעולם. יש כאלה שישנים טוב לעולם, שהם ישנו, אתה תקום. מה שווה אתה בא לסליחות? ואחרי הסליחות, אנשים מזילים דמעות דמעות? מה זה שווה? איזה סליחה זאת? את באה לסליחות! ואחרי הסליחות, בגלל החברה שלך מזילה דמעות? איזה סליחות אלה? בא, שם לה כיסוי על הראש, בא לכותל עשרת ימי תשובה, ידיים בתוך... אם היד הגיע כבר למערת המכפלה הגיע, לחברון הגיע, לא על הר הבית אני מדבר. היא דוחפת את היד באיזה מקום, אומרת, אבא! ואבא אומר לך, כן! אבא, אני רוצה ככה, ככה, ככה. תשובה אחת יש לאבא. תעשי טוב לחברות שלך. תעשי טוב לבעלך. תכבדי את הילדים שלך. תהי חומת מגן לאהובים שלך. תפסיקי לצייר את האנשים. אחר כך תצעקי לי אבא, אל תצעקי, רק תגידי אבא, אני אשמע לך.
זה השיעור שלנו. הר חומה. זה השיעור שלנו. עוד לא זקנתי, אבל נער הייתי. ואני אומר לכם, שלא ראיתי רשע וצדיק נעזב. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אף אחד, לא את הרשע ולא את הצדיק. הוא לא עוזב. הוא לא עוזב. אשר אזולאי, הקדוש ברוך הוא יודע למה אני פונה אליך בסיפור הזה. האמת חם לי פה תרתי משמע, אבל כיף לי איתכם פה. אני רוצה לספר לך משהו, אתה תבין גם למה, אולי ככה, אתה תבין אותי. אני השבוע דרשתי בקירת ביאליק. נכנסתי בתחילת השיעור, פלוני אלמוני, ישב בפינה הימינית שלי. וכל שיעור שלי בקריות מגיע כבר 7-8 חודשים. הבן שלו היה אצלי לפני שנה בדיוק. חודש אב, אלול ותשרי. הבן שלו יושב בצד ימין שלי. יש לי את זה מתועד בשיעורים. האבא לא מסוגל לשבת שם, יושב צד שני בשיעורים שלי, או בית כנסת אחר, הוא יושב איך שהוא מגיע. והוא כל פעם אומר לי, הרב, איפה היית לפני? איפה זה היה לפני? אמרתי לו, זה היה. אומר, צריך את זה יותר, הרב. אני אוהב אותך, אמרתי לו, גם אני. אומר, אשתי, שיר לי, אשתי אוהבת אותך מאוד. אומרת, שאתה נותן לנו עדיין כוח להאמין שעוד יכול להיות טוב בעולם. אנחנו איבדנו את הכי יקר לנו. כל פעם עם דמעות, גורם לי לדמעות באות, אני יושב עם עצמי בוכה. הילד שלו מגיל 16, חברים, אמרו לו בוא להמר, בוא להמר, בוא להמר. בוא, צ'אנס, לוטו, זה, ווינר, טקסס, ילד בן 16. נפל ל-200-300 אלף חובות. בא לאבא פעם אחת, אבא תציל אותי, אמר לו, איך נפלת לזה? איך הגעת לזה? איך הגעת לזה? אני לא מבין איך הגעת לזה. איך? אמר לאבא, זה פעם אחרונה. סגר לו 300 אלף חוב. החזירו אותו חברים להימורים. חזר עוד פעם הפסיד. סגרו לו עוד 250. מלווים התקשרו אליו, יש לך לשלם רנטה 30 אלף. על ה-250, תודה צדיק. יש לך לשלם 30 אלף. היום הם עושים הנחות. זה כבר לא... 20% בחודש, אם לא תשלם, על ה-20 עוד 20. זה מחיר, מחיר של יהודי. רחמן. ההוא שילם לו פעם שנייה, אמר לו זה פעם אחרונה. ילד בן 17, נפל שוב להימורים. הפסיד רק 150. מהבושה, לא אמר לאבא. התקשר אליו מישהו, אמר לו, תקשיב טוב. איפה אתה נמצא עכשיו בעליך? אם אין לי עכשיו את ה-25,000 רנטה שלי, או 20,000 רנטה, אתה גמור. ההוא נבהל מההוא, התקשר להוא, התקשר להוא, התקשר להוא, כבר לא האמינו בו. מאמר זה שקרן. פסול העדות לא בכתי, לא סתם כתוב. שקרן, אי אפשר להאמין לשום מילה שלו. הוא מהלחץ, מהלחץ, מהלחץ. כל הבוקר טלפונים, איומים, אס-אמסים, טלפונים. ילד בן 17, הרב ירום. ילד ממתוק, מתוק. אתה רואה אותו, אתה אומר, מלאך השם צבקות. ישב בשיעורים שלי בצד ימין. כל הסליחות, כל 40 יום של שנה שעברה. מתקשרים אליו ההורים שלו, לא מוצאים אותו. באים הביתה, המשפחה. נעול. שעה, קשרו לאבא, אבא נהג אגד, נהג אוטובוס. האבא הבין שמשהו פה קרה. נכנס עם האוטובוס לרחוב הצר שהוא גר בו, נכנס את האוטובוס במקום דבר עצר אותו, עלה הביתה דפק דפק, פרץ את הדלת איך שהוא פותח, הבן תלוי על התקרה של הבית. ילד בן 17, הרב ירום,
היום אנחנו בשבע, שבע חודשים שלו. אלול הזה הוא כבר לא יהיה איתנו. למה? חברה רעה, ילדים רעים, גררו חבר למקום של רע. תהיה משכיל, אומר דוד המלך, משכיל אל דל. חבר שלך בצרה, קח אותו לשיעור תורה. חבר שלך בצרה צרורה, אל תיתן לו איזה סיגריה שיעשן ומחר הוא יתעדה מכאן. קח אותו להתבודדות. חבר שלך עובר איזה משהו, קח אותו לאיזה מישהו שיעשה לו שיחת נפש טובה. חבר שלך עובר איזה צרה, קח אותו לשיעור תורה. חבר שלך קצת קשה לו, קח אותו לכוס קפה. תזמין אותו לאיזה סעודה, פתח לו מנגל. אוכל, אומר רבי נחמן, משמח את, את הנפש של האדם. שמח אותו, תן לו תקווה, תעשה לו, תן לו מילת מוסר, תן לו מילת חיזוק, תחדיר בו אמונה. אתה לוקח אותו לפתרונות שהם השטן של, של העולם הזה. אני באפולה סיפרתי את זה, אני לא מתבייש לספר את זה עוד פעם. למרות שאמרו לי לספר את זה יותר, תמחק, אמרתי להם למוחק. בוא, אתה רוצה להרביץ לי, תבוא, אתה רוצה לפגוע בי, תפגע. זו האמת. שתי בנות חולות יש לו. אחת גרושה פעם שלישית. אחת עכשיו מסכנה גיל. רק בנות יש לו, לא משנה, אני לא אגיד, לא נרמוז עוד פעם. ועכשיו לאחרונה אשתו עברה תאונת דרכים קטלנית. אמרתי להם באפולה בשיעור. רוצות פתרון, תפסיקו להגיד, תגידו לאבא שלכם שיפסיק למכור סמים. שיפסיק למכור, נכון, אתם לא עושות סמים. אתם, אבל אבא שלכם גמר הרבה ילדים. מה חשבתם, שהילדים של אבא שלכם לא היו גמורים? תגידו לאבא שאני אמרתי שיפסיק למכור סמים. הוא לא יפסיק, זה לא יפסיק. אין בת אצלו שלא סובלת. מחלה ארורה, אפילו כל ה... מה אתה חשבת? כל המחלות שלהם זה בדם. למה? כי הסמים משפיעים על הדם. אתה הרס את הדם של אחרים, לא יהרס את הדם שלך? תפסיק. יש לך קו הלוואות, סגור. יש לך מקום של הימורים, אתה מאמר, תפסיק. אל תיקח אנשים, תוציא אנשים משם, תגמול אותם מזה. גמלת הוא טוב ולא רע. כל ימי חייו. אומר שלמה המלך במשלי למד א', על אשת חיל. גמלת הוא טוב. אתה רוצה לראות טוב, תגמול אנשים. תעשה את זה כל החיים. גמלת הוא טוב ולא רע. כל ימי חייה. מה זה כל ימי חייה? כל החיים שלה יהיו ימים יפים. יהיו ימים טובים. למה? היא לא עושה רע לאף אחד. היא לא מציירת אנשים. היא מצטערת, מצערים אותה. היא לא מציירת אחרים. קחו את השיעור הזה, את השיעור הזה פה בהר חומה. קחו אותו איתכם עד 120. אחרי השיעור הזה אני לא עושה יותר רע לאף אחד. אני לא מפיל אף אחד, אני לא מצייר אף אחד, אני לא מחסיר לאף אחד. אני לא מחסיר מאף אחד. ההפך. אלה שחסרים מאחרים ועצובים מאחרים, אני משמח אותם ומשתים להם. זה חודש אלול. זה איש לרעהו ומתנות לאביונים. תתחיל להיות איש לאנשים. ותתחיל לתת מתנות לאלה שצריכים עזרה לחיים. זה משתלם. יום אחד תעמוד בסיטואציה, תפנה לקדוש ברוך הוא, אבא! יפתח את החשבון שלי. הוא יפתח. הוא יוציא אותך כמו שיצאו ישראל ממצרים, מבית עבדים. כי לקדוש ברוך הוא יש חשבון. זכרתי לך חסד נעורייך בלכתך אחריי במדבר. אומר השם, הלכתם איתי. וואלה, הלכתם איתי. עשיתם לעצמכם טובה, אבל אני לא שוכר לכם שהלכתם איתי. אני זוכר לכם את החסד הזה שהלכתם איתי. וזה שהלכתם איתי, הלכתם איתי, הייתם איתי. נכון שעכשיו נפלתם, נכון שעכשיו מעדתם, אבל הלכתם איתי. אני אזכור לכם את החסד הזה. זכרתי לך, חסד נעורייך. ולכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. לא היה שם כלום והלכתם איתי. אני אלך איתכם. עדיף שתשאר בלי כלום, אבל תלך איתי, אומר השם, מאשר שתאסוף הרבה ותהיה נגדי.
כי בסוף על ההרבה הזה, תשלם את זה. ואם תהיה בלי כלום, אבל תלך איתי, בסוף הידיים הריקות. בגלל שהלכת איתי, אני אמלא לך אותם. אבל אם מילית הידיים והלכת נגדי, אני רוקן לך אותם. יש לי חשבון. לא קסיו. נסגור איתך. תמתין. זה אומר השם. זכרתי לך חסד נעורייך. או זה רוב שלי. בלכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אתם הייתם יכולים להישאר רקניים. לוותר. לוותר. לוותר לאחרים. להישאר בלי אוכל. אומר השם, אני לא אשכח לכם את זה. על בשרי אני יודע. על הבשר שלי אני יודע. שאתה מוותר ואתה מוכל ואתה אומר לו כך, לא רוצה. ולפעמים אתה נשאר ימים בלי פת לחם בפה. אתה אומר, אבל אבא, אתה אמרת עדיף לו, עדיף שלו, אבא אסור, גם אם נהיה רקניים, להישאר שלך ולא לעשות, אני לא עושה. אל תשכח לי את זה. מאז עברו 15 שנה היום אני כאן. תאמינו לי, הוא לא שוכח את זה. נכון, הייתה ארץ לא זרועה, אבל אומר השם, זכרתי לך חסד נעורייך. אני זוכר מה עזבת בשבילי. יום אחד יבוא, אני אעזוב הכל בשבילך. אתה תשב בהר חומה, ובן פורת יוסף אצל הרב ירון, והרב ירון ישמע את השיעור שלך, אתה לא תאמין. גדול עולם יושב רואה אדם קטן כמוך. גדול במשקל רק, זהו. אתה עזבת בשבילי. את לקחת בגדים הלא צנועים שלך, הדלקת מדורה, שמת תפוחי אדמה, הדלקת עוד מדורה. שמת את כל השקיות עם הבגדים הלא צנועים. נשאר לך 4 חציות, נשאר לך 3 חולצות וזוג נעליים. היה לך מלא. ארון, 2 ארונות, לא ארון אחד. 2 ארונות היה לך. אבל שרפת, אמרת, אבא, אני עושה את זה לבנך. אומר השם, תפקי קצת, אין בעיה, יעבור. תהיה שם בשבילי, אני אבחן אותך, אבל עברת את זה. אני לא אשכח לך. לא, קשה לשמור נגיעה, אומר השם. תגידי לו, אם אתה רוצה לגעת, שים את הבעת. לא תשים את הבעת, נהייתו לגעת. אמר לך, אני אעזוב אותך? שיעזוב. נשארת לבד? בשבילי? ריקה? בארץ לא זרוע? מה, למה אני עשית את זה? מה, ככה את מסוגלת להגיד לא? בשבילי? וואי וואי וואי, אומר השם. אני אשלח לך תלמיד של הרב ירון. יעלה אותך איזה מידות, איזה יראת שמיים. את תגידי תודה רבה להשם שהפוסטמה הזה הלך ממני. אומר השם, למה? זכרתי לחסד נעורייך. ליאל, תזכור. ויתרת למענו? עשית למען בניו? אמרת לו, אבא, די? אני רק איתך הולך? תזכור. הוא ילך לפניך. תזכור את זה. אמיתו שתזכור את זה, אהוב שלי. ירושלים! אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. קהל קדוש! איזה כיף היה פה. באמא, תענוג היה. שלושה דברים אהובים שלי, ג'רוזלם. קודם כל, תודה רבה שבאתם. מגיע לכם כפיים. היה שיעור פנומנל. דוז פועה. זה ידוע לכם. עמית וליאל חרפנו אותי, חיממו אותי. עשו לי סאונה לפני השיעור לבוא לפועש. אני לפני השיעור ישבתי אצל ארי וסופיה בבית, נרגעתי עם מים קרים. אמרתי, רונן, אתה חייב לבוא שקול, מדוד. די, תשאיר את החרמות של הקפקזים בבית. חלס. ושהרב ירון יושב לידי, זה בכלל תרופת הרגעה. חבר, השתבח שמו לעד, השתבח שמך לעד. קהל קדוש, תודה לעמית וליאל שהזמינו אותי לכאן היום. תודה לרב ירון בן אבא,
הרב הקודש קודשים, מגיע לו שבאמת פתח לנו פה את המקום הזה, ברוך יהיה. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה פה להר חומה, לכל מקום שבו הוא גר, לבית, לבית כנסת, הצופים בבית שרואים את השידור הזה, כל מי שרוצה להזמין את השיעור, כל שיעור, בכל נושא שהוא יבחר או אני אבחר, המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033, אני אחזור, 052-977-1033. קהל קדוש, אני באמת מודה לכם. יש לנו תוכנה מדהימה שמזהה את העיר שבה, שרשמתם אותם בהצטרפות, וברדיוס של 10 קילומטר לפי הגוגל מפס מזהה 10 קילומטר רדיוס אם להזמין אתכם ליום שיש שיעור מחר או היום או לא. מי שרוצה להיות מעודכן מתי יש שיעור בעיר שלו, טוב אוריאל כפר עליך, אתה לא מדד, אתה מגיע גם לבית שען ולנהריה, אתה מגיע כפר עליך. השתבח שמו לעד, הרב מאיר הקדוש, השתבח שמו לעד, הבעל של נטלי, השתבח שמו לעד, איזה איש, השם ישמור אותך, יהיה לך בריאות הנפש והגוף, שמחה, ששון ועיקר, איזה מתוק אתה, איזה מתוק אתה, רבנו, איזה מתוק אתה. מי שרוצה להיות רשום בעדכונים שלנו מתי יש שיעור בעיר שלו, אני בירושלים שוב בעוד שבוע, שבועיים, אני לא טועה, אתה רוצה לדעת איפה אני נמצא, באיזה כתובת, תאריך ושעה, תרשום מספר טלפון, תכניס לזיכרון, אחרי שהכנסת ושמרת, שלח הודעה למספר הזה בוואטסאפ או ב-SMS, צרפו אותי, זוג מילים, שם שלך ועיר, כל עיר שאתה רוצה. אפילו בא לך להגיע את תל אביב, תרשום תל אביב, לא יודע איפה אתה גר, תרשום. ברדיוס של אותה עיר שרשמת עד 20 ערים אתה יכול לרשום, מכניסים אותך למערכת. בסדר? המספר הוא לעדכונים 050-63-222-63. אני אחזור, המספר לעדכונים 050-63-222-63. קהל קדוש, דבר אחרון. יש לי פה ספר האמא והבן. קודם כל, הרב ירון, מתנה קטנה ממני, ממני אישית, לרב ירון את הספר. זה ספר להורים וילדים על הסיפור עם האמא בלי עין, עם הסיפור של האמא והבן. קהל קדוש, הספר הזה, אני הייתי מוכר אותו, הפסקתי, ואני מאחל לעצמי לא למכור אותו אף פעם יותר. אבל עם הספר הזה הכנסנו חתן וקלה, ועתידים להכניס שוב חתן וקלה, בעזרת השם יתברך, בעוד כמה חודשים שהוא יתחתן. עם הספר הזה עזרנו לאנשים לא פעם ולא פעמיים לאכול, לשתות, לשלם חשבונות. אני את הספר הזה לא מוכר לכם. מי שמכיר אותי, אין אצלי סחר מחר, אין אצלי קמעות, מפתחות. מפתחות יש לי רק של האוטו. מי שרוצה לעזור למשפחות נזקקות, לחודש אלול, לחגי תשרי, רוצה לתת לאנשים שאין להם אוכל, ילדים שמחפשים אוכל בפחים. היום הוא החתן שלי. אבל ארי, רותם, מיטל, ואבא שלו אבישי, עם האח שלו שיזמין שיעור תורה היום, אח של ארי, עמית, חיים שלי, הם כבר 6 שנים כמעט איתי בשיעורים, עוד שהם, מי חלם שהוא יהיה חתן שלי? עוד בימים שהיינו עושים 150-200 סלי מזון כל חג. הארגון הזה רק לתת. אחרי 120, אחרי 120 יש דבר אחד שאני אעמוד גאה בו, שהארגון הזה רק עשה ונתן. תעזרו לי שהשנה הזאת ניתן יותר. כי לצערי יש יותר אנשים שנצרכים ונזקקים. קחו ספר מתנה, מי שיכול לתת מינימום 50 שקלים, תבוא עליו הברכה. בזכותכם ניתן לאנשים לאכול ולשתות. ולכם יהיה ספר מתנה. קהל קדוש, דבר עוד נוסף שאני רוצה להגיד ממני. לפני שיוצאים, ראיתם, החשמל פה עובד, הכל נקי ומסודר פה. יש פה רב מוסר נפש, עוזב משפחה וילדים. היום זמר על 40 דקות מקבל 80,000. הזול שבהם 35 וזה עם התאך. הוא עוזב את המשפחה שלו, הזמר לא ל-40 דקות. 40 דקות הוא שר. אבל רוב הזמרים, לא כולם, אחרי המופע הולכים עם כמה מההופעה שהיו שם מעריצים, מעריצות. ועושים כל מיני דברים באף, עם שמות של דוס. עם הכסף הזה של ה-70-80 אלף, אתה פרנסת האדם שהולך לעשות סמים, אלכוהול, זנות, עריות, ולהרוס בנים ובנות.
אחים ואחיות, כואב לי שעל הדברים הטמאים האלה משלמים 80,000, אבל על הדברים הקדושים האלה, להוציא מעשר חומש, לעזור למקום הזה, מתקמצנים, או לא מבינים את הערך של זה בחיים. אני מבקש ממכם, כל מי שנהנה מהמקום הזה, כל מי שבא למקום הזה, כל מי שאכפת לו מהמקום הזה, החשמל בסוף צריך שלם, על המעל, כל דבר פה צריך שלם, נכון? הכל בסוף נגמר שצריך שלם. אבל המקום הזה לא ייגמר אם אתם תעזרו לשלם. הרב ירון קודש קודשים, אני אומר לכם, אני לא עד בשום מקום של אף אחד. אני עד על דבר אחד, שהאיש הזה קודש קודשים, בעל מידות, ירא שמיים, צדיק אמיתי. תנו לו כוח שהמקום הזה תמיד יפעל. תבואו לשיעורים, תביאו אנשים. יש לו תורה מתוקה מדבש. אני אומר לכם, הר חומה עומדת בזכות האיש הזה, קל לי. איש מתוק. אף פעם לא אמר לא לשום שיעור תורה פה. אף פעם לא סגר דלת בפני אף בן אדם. שלא יקל בעיניכם שיש אדם שלא עוזב 40 דקות שיעור. הוא נשאר אחרי לא לעשות דוסה באף. כדי לתת אנשים כוח לנשום שבאים חסרי אמונה. הוא מחזק אותם, מחבק אותם, אוהב אותם. זה לא 40 דקות של שיעור, שעה של שיעור, ואפילו כמה שעות יותר. זה הטלפונים בין לבין. זה למסור נפש על אנשים. תדאגו לאיש הזה, תדאגו למקום שלו. תשאלו אותו מה הוא צריך. הוא לא יגיד לכם. תוציאו לנו מה הוא צריך. אני יודע מה זה. להיות מזכה הרבים, אני זכיתי להיות. זו מתנה שאני לא יודע איך קיבלתי אותה. ואני קטן שבקטנים לעומתו, בכלל אני לא מתקרב אפילו להשוואה אפילו. אבל כתלמיד לרבו אני אומר את זה, כתלמיד לרב. אני יודע מה זה שיש לך לחתן את הילד, ויש לך הוצאות, ויש לך ילדים במשפחה ולשלם. אנשים חושבים ש... תדאגו. כל מי שמחזיק בתורה, יותר מאשר מחזיק ספר תורה. כי בסוף מה שכתוב בה, בן תורה מלמד. אתה רוצה להחזיק בתורה? תחזיק בבן תורה. התורה לא צריכה שתחזיק אותה. ברוך השם, יש מי שיחזיק אותה. היא לא צריכה חיבוק. זה אתה צריך לחבק אותה. אתה רוצה לחבק את זה באמת? תחבק את מי שמלמד אותה. בסדר? סומך עליכם. הרב ירון, תודה רבה על הכל. ברוכים תהיו קהל קדוש בכל הברכות שבתורה. מי שרוצה את הספר, פה יבוא לעמית או לאוריאל, אוריאל שם פה. מי שרוצה באהבה גדולה. רבנו, ברוך תהיה. מה פתאום, מה פתאום? המשפחות. אתם מבינים, משתבח שם מולד, הרב ירון, נו. קהל קדוש, הרב ירון, שיהיה בריא, נתן למשפחות, שיהיה בריא. ברוך תהיה, ברוכים תהיו קהל קדוש, מי שרוצה להיות שותף ולהכין משפחות נזקקות. כל השיעור הזה מוקדש להצלחת מזמיני השיעור ומשפחתם, משפחת מיטל ומשפחת כהן. והשיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמת. שלמה בן דינה, יעקב בן חסינה, חסיבה, מרדכי בן רחל, דוד בן מזלן, מדלן, מורל בת חורדה וניקול בת קולט. איזה מי שכתב את זה צריך... מלכה, היה צריך להדפיס את זה. מלכה בדינה, השיעור גם לרפואת מלכה בדינה. איציק בן דינה, ציון בן דינה, נתן בן מאיה. רעות בת אילנה, שיר בת ענת וניטאי בן קרן. אמן. ולרפואת כל חולי עמו ישראל, אמן ואמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו. לעילוי נשמת? בן ציון בן שפסן. ולרפואת הרב. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.